אני רוצה רק לבדוק איזשהו משהו קטן לפני שאני מתחיל. תרימו את הידיים, בבקשה, מי שמתכנת ווב בשלוש שנים האחרונות. מעל שלוש שנים? אוקיי, מצוין. למה אני מתחיל עם השאלה הזאת? אני רוצה להתחיל עם סיפור קטן שאני קורא לו The Box of Doom או קופסת האבדון. מישהו מכיר את המונח הזה? Box of Doom? אוקיי? חברים, Box of Doom זה הדבר הזה הכל כך פשוט של לעשות קופסה עם ככה בורדר שהורה עם rounded corners. עכשיו, השאלה שאני שואל זה כמה קשה זה לעשות rounded corners כשאני בא ואני מפתח ווב. אז התשובה היא, תלוי מתי שאלתם את השאלה הזאת. בוא נדבר על מה היה אי פעם בעבר הרחוק הרחוק, כשהתחלתי לפתח לפני 11 שנים, משהו כזה. חברים, כדי לייצר rounded corners, הייתי צריך לעשות משהו כמו מה שאתם רואים על המסך. עוד דבר אחד זה לקחת images עם rounded corners, להדביק אותם ל-layout שלי, ולעשות איזשהו פס. הפס הזה היה או image שאני עושה לו repeat, או פס בתור border, או כל מיני דברים אחרים. כמובן שהיו כמה חבר'ה מאוד מגניבים שיכלו לעשות את זה עם CSS, רק שאין פה מספיק מקום בשקף כדי להראות לכם כמה קודם רשמו. עכשיו, רק כדי להראות לכם משהו שככה אהבתי להראות פעם בעבר, כי אני אחראי למחדל הזה, תסתכלו מצד ימין ככה על הבוקסים שיש שם ותראו מה קורה שם למטה מצד ימין, תסתכלו על הכלים, אני אדגיש את זה. כן, חטאתי. אני כתבתי את האתר הזה אי שם ב-2005 כשהייתי ג'וניור דבלופר, והוא לא מותאם לשום דפדפן חוץ מאקספלורר. אז זה השלב שבו תראו בי, אוקיי? נחזור חזרה לשקף ככה ונמשיך הלאה עם הסיפור שלי. אז באמת, are you kidding me? לצייר קופסה עם בורדר שהוא ככה מסולסל, קטן, עגול. Oh my God. וכן, זה היו החיים שלנו אי שם ב-2005, 6, 7, 8, 9. ורק בשלוש שנים האחרונות, CSS 3 ככה הביא לנו את ההצלה. מי שהתחיל לתכנת בשלוש שנים האחרונות, יכול להשתמש בפרופרטי מאוד מאוד נחמד שנקרא, באופן מפתיע, בורדר רדיוס. אז בואו נראה אותו ככה בדמו קטן, ואז נמשיך למצגת. אז הנה יש לי פה אלמנט, ולאלמנט הזה אני נתתי בקובץ CSS את הבורדר רדיוס, ופה אני שולט על כל אחד ואחד מהרדיוסים של כל פינה בתוך הבורדר שלי. אז ככה שאם אני הולך ואני מריץ את הקובץ הזה של נקרא בורדר רדיוס אצלי בדפדפן, אז מן הסתם, טאדאם, קלה קלות, אבל אי שם בעבר הרחוק רציתי לקבור את עצמי כל פעם שהייתי צריך לתמוך בדבר כזה. אוקיי? אז הפרופרטי מקבל את כל הפינות שיש לנו. רגע, נחזור רגע לוובסטורם. פרופרטי מקבל את כל הפינות שיש לנו, שמאל, ימין, למעלה, למעלה, סליחה, למעלה, שמאל, למעלה ימין, למטה שמאל, למטה ימין, וזה קלה קלות. לא צריך לשבור את הראש, לעשות הקים מטורפים, לא שום דבר. וזה מביא אותי לנושא של ההרצאה שלנו היום. והנושא הוא CSS 3, ואיך הוא יכול לעזור לי כבר היום לפתור בעיות שהיו לי אי שם בעבר הרחוק. אז אנחנו נדבר קצת על מה זה CSS 3 ומה זה אומר לי. אנחנו נדבר על דברים כמו transitions, transformation, animation, ב-CSS, וזה דבר שאישית אותי מאוד מגניב, כי פעם בעבר רחוק כל הדברים האלה הייתם צריכים לעשות heavy lifting מאוד גדול עם ספריות JavaScript כבדות. נדבר קצת על responsive design, כי אם אנחנו מדברים על CSS 3, אנחנו מדברים על layoutים קצת יותר פשוטים ויותר קלים, ואני אתן זמן לשאלות ותשובות אם יהיה לי בסוף, ונסכם את ההרצאה, וכל זה בשביל להגיד לכם, חברים, CSS 3, תתחילו להשתמש בו כבר היום, ואתם יכולים. אז מה זה CSS 3? CSS זה ה-Cascading Style Sheet, זה היכולת שלי בעצם לעשות לאוטינג ופונטים וכל מיני דברים נחמדים,
זה בעצם הצד המבני או לסירוגין הסטייל שאני הולך להכיל על ה-HTML שלי. הוא עוזר לי להפריד את החלק של הסטייל מהמבנה שזה ה-HTML ומה-Behavior שזה ה-JavaScript. למי שלא יודע, CSS2 אי שם ב-1999, זה אז פעם האחרונה שיצא תקן ל-CSS, היה דף מאוד מאוד ארוך באינטרנט שהייתם יכולים לקרוא אותו ככה כאורך הגלות, הרבה מאוד עמודים. ואחד הדברים הנחמדים ב-CSS3 זה שסוף סוף התחילו לחלק אותו למודולים, כדי א', לעזור לכם לשמור על אחידות או דברים כאלה, לעזור למפתחי דפדפנים גם. הדבר שני, כשיש לי מודול סגור, אז הוא יכול להתפתח בנפרד מאשר כל התקן, שזה מה שהיה עד עכשיו ב-CSS2. אז אנחנו ב-2014, כמעט 2015, ועדיין CSS3 הוא לא baked מספיק, אבל רוב מה שאתם הולכים לראות פה היום בהרצאה, אתם יכולים להשתמש כבר היום. אז מה יש ב-CSS3? אז כמו שאמרתי, אנחנו נדבר היום על transitions, שמאפשרים בעצם לעשות transitions בתוך הדפדפן, להגיב ל-event handlers ודברים כאלה. אנחנו נדבר על טרנספורמציות דו ותלת ממדיות, שאפשר לעשות את זה עם CSS, ככה בשביל הכיף, אם אתם ממש רוצים להיכנס לזה, וזה יכול לחסוך לכם הרבה דברים, כמו הרבה מאוד אימג'ים שאתם מרידים לקליינט בזמן פיתוח או בזמן deployment. נדבר קצת על אנימציות, ואני מצטער, CSS נותן לכם יכולת לעשות אנימציות מאוד פשוטות, אוקיי? נדבר איך אני עושה את זה, ולא מורכבות מאוד. אם אתם רוצים אנימציות יותר מורכבות, יש פה אולי בהמשך, אולי נועם ידבר על זה, קנבס ועוד כל מיני כלים אחרים שיכולים לעזור לכם לעשות את האנימציות המורכבות. נדבר על layout options שמכילים כל מיני דברים כמו flexbox, אנחנו נדבר מה זה אומר ולמה אתם רוצים לדעת על זה. יש המון המון properties שאתם מכירים מימי ימימה והרבה properties חדשים, כמו למשל background size. מי ישתמש כבר ב-background size? אוקיי, לא הרבה. זה מגיע מ-CSS3, זה אפילו לא היה בתקן CSS2, ותחשבו, 1999, 2015, הרבה מאוד זמן עבר מאז. אז בואו נדבר על transitions. מה זה transitions? היכולת שלי בעצם להגיב לאיזשהו איבנט עם איזושהי אנימציה פשוטה. והאנימציה הזאת נותנת לו איזושהי תחושה של אני זורם, או עושה משהו. למשל, במה שאתם רואים פה בשקף, כשהדיב שאני משתמש בו, אני עושה הובר מעל הדיב, מה שיקרה, תוכל transitions שאורך שתי שניות, שישנה את הווידס של הדיב מ-50 פיקסלים ל-150 פיקסלים. בואו נראה איך זה נראה מבחינת קוד למשל. אז הנה יש לי פה איזשהו transition, אותו transition שראינו בשקף, ואנחנו נראה איך הוא רץ. מריץ את הדבר הזה, כשאני עושה הובר, איזה כיף. כן? הובר. סליחה. הובר זה יותר מגניב, זה שואב אבק, כל הדברים האלה. טרנזישן, עכשיו תחשבו, ניקח אתכם 3-4 שנים אחורנית, מה הייתם צריכים לעשות? פלאש, ג'אווה סקריפט, ג'ייקוורי אנימיישנס, ועוד כל מיני דברים שעושים את החישובים בג'אווה סקריפט. פה הבראוזר נותן לכם בראוזר סופורט לדברים האלה, הוא עושה את כל החישובים האלה, זה הרבה יותר מהיר ממה שתעשו בג'אווה סקריפט. אז זה אחד הדברים הטובים כשאני בא ואני מדבר למשל על transitions. אז transitions זה דבר אחד שאפשר לעשות, בואו נדבר על transformations. למדתם או שאתם סטודנטים למדעי המחשב, אחד הקורסים הכי כיפים שיצא לכם ללמוד, אני מניח אלגברה ליניארית, מי אוהב את המטריצות ואת כל הטרנספורמציות, skew, translate, rotate וscale וכל הדברים הכיפים האלה, אז אתם לא צריכים יותר לחשב את זה עם JavaScript, אתם יכולים לקבל את התמיכה הזאת עם הדפדפן. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגיד לאלמנט שלכם, היי, יש לך פרופרטי של JavaScript שנקרא transform, תעשה transform שעושה פונקציה מסוימת, או צבר של פונקציות. מה זה אומר צבר של פונקציות?
זה אומר שאני יכול לקחת איזשהו אלמנט, לעשות לו סיבוב, במקרה הזה, בדף, בשקף, אתם רואים סיבוב של 30 מעלות, אפשר לעשות טרנזישן של 40 פיקסלים ימינה, שמאלה, להגדיל, להקטין, וכן הלאה והלאה, ובואו נראה את זה בקוד. אז הנה יש לנו פה איזשהו קוד שעושה טרנספורמציה על אלמנט. הטרנספורמציה שאנחנו נעשה היא גם לסובב את האלמנט ב-30 מעלות, וגם להגדיל אותו על ציר ה-X פי 1.5, ועל ציר ה-Y פי 2. אז ה-height שלו עומד להיות 30 פיקסלים, סליחה, ה-width שלו עומד להיות 30 פיקסלים, ה-height עומד להיות 40 פיקסלים, ואם אני מריץ את זה, אז... טאדאם! לא מפתיע, כן? לא משהו משהו, אבל חברים, אני יכול להכיל על כל אלמנט טרנספורמציה. מה זה אומר? אם אתם ממש רוצים לסובב את כל המסך 90 מעלות, 180 מעלות, או כל מיני דברים כאלה, אתם יכולים. זה תלוי רק בכם. עכשיו תחשבו מה אפשר לעשות למשל עם transition וטרנספורמיישן. אפשר לאחד על אלמנטים ולהרכיב גם את זה וגם את זה. אז בואו נמשיך. ומעבר לטרנספורמיישן, אמרתי שאפשר לעשות אנימציה, אנימציה פשוטה. אז כשאני בא ואני רוצה להשתמש באנימציה, אני משתמש ברול שנקרא keyframe, והמטרה של keyframe הוא בעצם לתת לי את היכולת להגדיר כל פריים ופריים באנימציה שלי. בדוגמה שאתם רואים פה בשקף, אתם רואים שאני מתחיל את הפריים שלי הראשון ב-right 0 פיקסלים, אחרי זה אני זז בפריים הבא ל-25 פיקסלים, משנה את ה-background ל-blue, זז עוד ל-75 פיקסלים, background red, ועושה, תזיז את סוף האנימציה, תזוז 100% או 100 פיקסלים וכן הלאה והלאה. עכשיו, מה שיפה בזה זה שאתם לא צריכים לעשות את כל החישוב. הדפדפן יודע לקחת את הפריימים האלה ולהריץ אותם. איך הוא יודע להריץ אותם? אני צריך להכיל את הקיפריים על איזשהו משהו. אז אני נותן לקיפריים פה למעלה שם. וברגע שאני מפעיל את השם עם פרופרטי שנקרא אנימיישן, אני יכול לקנפג אותו ולהגיד, היי, האנימציה הזאת עומדת לרוץ 5 שניות, לרוץ בצורה ליניארית, ויש גם כל מיני צורות אחרות שאפשר להריץ, במחזוריות של 5 שניות, לנצח וכן הלאה והלאה. אז אתם צריכים רק להכיר את הפרופרטיז האלה, איך לשחק איתם, וכל מה שנשאר לעשות זה בעצם לייצר את האנימציה. אז בואו נעשה איזו אנימציה פשוטה, ונסתכל איך היא נראית. דגש נוסף קטן זה שאנימיישנס לא נתמך כרגע באופן מלא בכל הדפדפנים, אז כדי להגיד לכרום, תריץ את האנימיישן, אני משתמש בפרפיקס שנקרא מינוס ובקיט. אז יש לי פה מינוס ובקיט, קי פריימס, מי אנים, ואני הולך לעשות איזשהו משהו כמו לכלול טרנספורמציה כלשהי על מה שיש לי. רגע, אתם רואים, אני הולך לסובב את האלמנט שלי ב-60 מעלות, לשנות לו את הצבע, לגמור עם איזשהו רוטיישן של 90 מעלות, ולעשות את האנימציה ליניארית ובלתי ואינפינית. והנה האנימציה רצה. רגע, יש פה מישהו שהוא חולה באפילפסיה או משהו כזה? לפני שאני מריץ, כי זה יכול לעשות כל מיני דברים. אז מה שאתם רואים זה בעצם, הגדרתי את האנימציה, אנימציה מאוד פשוטה מצד אחד, מצד שני, תחשבו מה אפשר לעשות עם זה. אני לוקח טרנספורמציות, אנימציות, טרנזישנס, אני מחבר את כל הדברים אחד עם השני, ואני מקבל ריבוע כחול אדום. נמשיך. יש פה עוד דמויים נוספים, ו... באמת אני רוצה ככה להראות, כי זה, כן. ובקיט. אוקיי, במקרים שבהם אין תמיכה מספקת בדפדפנים, יש דפדפנים שכן תומכים למשל. אז מה שהכלל אומר, סליחה, השאלה הייתה למה הייתי צריך להוסיף את הוובקיט. מה שהכלל אומר הוא כזה דבר, הוונדורים של הדפדפנים מוסיפים איזשהו פרפיקס לציין לדפדפן, שהדפדפן הספציפי הזה נתמך, למשל, פרפיקס כמו ובקיט אומר כרום, פרפיקס כמו מינוס או אומר אופרה, מינוס מוז זה לפיירפוקס מוזילה,
ומינוס MS זה למייקרוסופט. אוקיי, אם מייקרוסופט הוסיפו את התמיכה לקיפריים, אז יהיה מינוס MS מינוס קיפריים, מינוס מוז וכן הלאה והלאה אם אנחנו בפיירפוקס וכן הלאה. מה שקורה אחרי שהעסק הזה נתמך על ידי כל הדפדפנים, בעצם מורידים את כל הפרפיקסים האלה, או יש backward compatibility. זאת אומרת, אם אני מחליט שאני כותב רק אם אני מחליט שאני רוצה להמשיך ולהשיג את הקיפריים הזה כמו שהוא, אז אני מציג אותו עדיין בתוך ה-CSS שלי. ואז דפדפנים ישנים שכן תמכו עדיין ממשיכים לתמוך, בלי השם הגנרי שזה קיפריים. אוקיי? אז גם פה יש שונות. יש דפדפן כמו כרום בגרסאות מאוד מאוד מוקדמות, שלא תמצא אותם כבר, לא תמך בזה. היום הוא כן. הוא לא יבצע, הוא לא יודע מה זה אומר. אבל אני רוצה להראות לכם, כמו שאמרתי, לאיפה אפשר ללכת. אז אפשר לעשות כל מיני דברים מגניבים כאלה, של נגיד טוגל אקסיס, ויזיביליטי, לא ויזיביליטי, תעשה ככה, תסובב אותם, אוקיי? זה דברים שעם אנימיישן וטרנזישנס וטרנספורמיישן אתם יכולים כבר לעשות היום. שואו 1, שואו 2, שואו 3, טוגל וכן הלאה והלאה. אז הדברים האלה, אני מקווה שהם ייתנו לכם קצת חומר למחשבה מה אפשר להמשיך ולעשות. שאלה. כן, השאלה כאילו מודל, קודם, ממש שאלת לפני שנייה, פה בדיוק, בארץ, אני פשוט זוכר שהכרתי בבעיה הזאת שה-16 הזה, זה מפיין את הפונקציה הזאת ב-HTML אין אותה, שהוא יגיד לך על כמה אתה עובד בדיוק עכשיו. זה ממש על ידי השאלה הייתה, ב-HTML אני לא מכיר את הסליידר כזה, איך מימשו את זה, אז יש כל מיני ווידג'טים שאפשר להוריד שהם עובדים בג'אבסקריפט ועושים את הדברים האלה. באופן כללי, סליידרים בתוך דפדפנים הם נראים ללא הערך הזה. אז אתה יכול להגיב או לתפוס את האיבנט של הצ'יינג' או אם השתנה משהו ולהגיב ולהתקן איזשהו דיב או איזשהו ספן או כל דבר אחר ואז היא תתקן לך. בסדר? השאלה הייתה, יש לי פה את הדבר הזה שמתעדכן כשאני מזיז את הסליידר ימינה שמאלה, אוקיי? אז זה לא משהו שמגיע בילטין בדפדפן, זה משהו שמישהו מימש. זה מחשב, כן. אז זה ככה בשביל לסדר את האוזן, ובואו נדבר על משהו נוסף שמאוד חשוב לנו, ואורי ככה צחק על זה, אבל זה לא כזה מצחיק. Responsive Design. חברים, היום יש לנו צבר או ערב רב של דפדפנים, סליחה, לא רק דפדפנים, של דיווייסים. אם זה מתחיל בפלאפון הקטן שלנו שיש לו גודל מסך מאוד ספציפי, טאבלטים, מיני טאבלטים, טיוויז ענקיים שמציגים לנו את המידע. ואנחנו רוצים לראות טוב על כולם. אז אחד הדברים שבעצם מתקפים את הנושא הזה נקרא Responsive Design. ואנחנו נלמד קצת טיפה על איך אנחנו עושים Responsive Design עם CSS 3, או מה הגיע מ-CSS 3 שמאפשר לי לעשות Responsive Design. אז CSS 3 מאפשר לי כל מיני Flexible Layouts שלא היו קודם לכן. למשל, Flexbox. מי שמכיר את הבוקס מודל של CSS, אז Flexbox הוא לוקח את הבוקס מודל הזה ומאפשר לכם גמישות בתוכו. תכף נדבר על מה זה יותר לעומק. יש לי אפשרות לעבוד עם Multi-Columns, שמאפשר לי בעצם לעשות העמדה של עמודות בתוך הדף שלי. יש גריד לאאוט שכרגע התקינה שלו היא עדיין לא בייקט מספיק, והוא נתמך רק בדפדפן אחד, אקספלורר, כרגע, בצורה יפה. בהמשך כנראה יתמך על ידי כל שאר הדפדפנים, אני מקווה, ואם לא, אפשר לעשות את אותם דברים פחות או יותר עם פלקסבוקס, ועוד הרבה אופציות נוספות, אם אתם תרצו, ותבואו לשאול אותי אחרי ההרצאה. דבר נוסף שמאפשר לי לעשות את הנושא הזה של Responsive זה Media Queries ואנחנו נדבר עליהם בהמשך. אז מה זה Flexible Layout? בדרך כלל כשאתם באים ואתם מתכנתים דף, אחד הדברים הראשונים שאתם נתקלים בהם בתור מתכנתים מתחילים זה, אומרים לכם, חברים תשתמשו באחוזים, 50%, 60%, 40%, אל תשתמשו ב-100 פיקסלים או כל מיני דברים כאלה, נכון? אני לא טועה. מישהו נתקל ב...
ראש צוות נאצי שאומר לכם, חברים, אין דבר כזה פיקסל אצלי, רק 100%, 50%. כן, זה, אני לא אגיד שהיה לי ראש צוות כזה, אבל כן, יש ראשי צוותים כאלה. אוקיי? איך אנחנו יכולים לעשות את זה עם CSS 3? אז אחד הדברים שאתם יכולים לעשות זה באמת להכיל על אלמנטים ספציפיים, אתם עושים סלקטור ב-CSS, ואומרים לו 100%, 50% וכן הלאה והלאה. אבל CSS 3 מביא לכם כל מיני דברים חדשים שמאפשרים לכם לעשות קצת יותר. אם אתם רוצים להעמיד כל מיני עמודות כאילו זה עיתון, ושיהיה פלואו מעמודה אחת לעמודה שנייה לפי גודל הטקסט או לפי גודל הקונטנט שלכם, מולטי קולום הוא מועמד מאוד מאוד טוב בשבילכם. מולטי קולום מאפשר להגדיר על איזשהו אלמנט שהופך להיות אלמנט בהעמדה של עמודות. איך אני עושה את זה? Properties. Property כמו column width שאומר מה גודל כל עמודה אצלי, column count שאומר כמה עמודות מקסימום אני יכול להכיל בתוך האלמנט שלי, ומה הגודל או מה הגאפ בין עמודה לעמודה, וזה המרווח בין העמודות. ומה שזה מאפשר לעשות זה דבר כמו הדבר הבא, אז דברים כמו הדבר הבא, layout, הנה זה בא, יש לי פה שתי עמודות שמוקמו אחת ליד השנייה על ידי מולטי קולום. איך אני יודע את זה? אם אני אלך לדפדפן ואני אסתכל על הדבר הזה, נקודה מולטי קולומס, הגדרתי את זה, והנה לשאלה הקודמת שהייתה פה עם הפרפיקסים של הדפדפנים, אני רוצה backward compatibility לדפדפנים לפני שהם תמכו במולטי קולום properties, אוקיי? ואני גם מכיל את הפרופרטי הרלוונטי כמו שהוא, אוקיי? אז זה מה שעשה לי את המולטי קולומס. מעבר למולטי קולומס, יש לי גם יכולת של פלקסבוקס. אז לפני שאני מסביר מה זה אומר פלקסבוקס, בואו נדבר טיפה על מה זה אומר בוקס מודל, ואם אני אפתח פה את F12, את ה-Developer Tools, אז אחד הדברים שאתם יכולים לראות על אלמנט כלשהו, זה את הדבר הזה. אוקיי, אני עומד על איזשהו אלמנט, למשל על div, אני יורד פה עד למטה, ואני רואה את הבוקס מודל של ה-HTML. בוקס מודל מורכב מהקונטנט עצמו, פדינג, שזה אומר דחוף את האלמנטים מבפנים החוצה, בורדר, שזה אומר מה הגודל של הבורדר שיש לי על האלמנט, ומרג'ין, שזה אומר מבחוץ לדחוף פנימה. אוקיי? כל הבוקס מודל הזה זה, תחשבו על ה-HTML כעל מורכב מהרבה מאוד קוביות כאלה קטנות. כל div שאתם כותבים הוא בלוק אלמנט שיש לו את הדברים האלה. אוקיי? את המאפיינים האלה. הבעיה היא שאנחנו מדברים על קופסאות, והקופסאות האלה הן לא ממש גמישות, או יותר נכון, עד לפלקסבוקס הן לא היו מספיק גמישות. אז היינו צריכים לשים הרבה מאוד קופסאות, אחת ליד השנייה, לסדר עם floating right, left, מי שמכיר את הדברים האלה, בשביל לייצר התנהגות מאוד פשוטה, כמו לשים משהו לימין, להצמיד משהו לשמאל וכו. אוקיי? לא רוצה. אז מה שאתם רואים פה למטה, זה בעצם שימוש של פלקסבוקס, בדוגמה הזאת, כאשר מה זה אומר מבחינתנו פלקסבוקס? אז פלקסבוקס זה בסך הכל היכולת שלי להגדיר איזשהו אלמנט כקונטיינר, להגדיר אותו עם דיספליי שהוא פלקסבוקס, ואחרי זה בתוך הקונטיינר הזה על אלמנטים ספציפיים להכיל התנהגות. למשל, בדוגמה הזאת, הפלקס דירקשן הוא רו, זה אומר שכל האלמנטים עומדים להסתדר בשורה, אוקיי? עכשיו, מעבר לזה שאני מגדיר את עם מאפיינים האלה על האלמנט, אני יכול להגדיר גם מאפיינים על הקופסאות שבפנים. למשל, אני יכול לעשות דברים כמו הדבר הבא. אם אני מסתכל, רגע, על הדבר הזה, אתם רואים שיש לי פה פלקסבוקס, דיספליי פלקסבוקס, הרואו זה דבר שעשיתי פה, אוקיי, פלקס דירקשן, ויש לי פה על כל אלמנט, פה אני בוחר את האלמנט הראשון, אני נותן לו איזשהו background, האלמנט השני, הופ, אל משהו חדש, flex, זה אומר שביחס לכל שאר האלמנטים בתוך הפלקסבוקס, אני פי 2 בגודל מהם, אוקיי? ואני יכול להכיל גם באותו גודל או מינוסים, ואז זה מקטין את האלמנט שלי ביחס לאלמנטים אחרים, וזה מה שמייצר את הנושא של ה-responsiveness בתוך הפלקסבוקס.
אז קודם ראינו את, את זה שהם מסתדרים בשורה, בואו נסדר אותם בקולומס. אז נעשה את הדבר הבא. אז אני הולך עכשיו לעשות פלקסבוקס בעמודות, והם יסתדרו בעמודות, אוקיי? ויש לי פה גמישות שלא הייתה קודם לכן בתוך HTML דרך איזשהו אלמנט או פרופרטיז חדשים ב-CSS. אבל, the ground jewel זה media queries, אוקיי? אז יש לי יכולת באמת עם אלמנטים חדשים או פרופרטיז חדשים לעשות דברים גמישים יותר, אבל אני רוצה להיות גמיש לסוגי דיווייסים שונים, ופה נכנס הנושא של media queries. media queries מאפשרים לי בעצם לחקור מדיות, כלומר למשל גודל מסך, רזולוציה, האם אני במצב פרינטינג כן או לא, ולהכיל בתוך רול של המדיה קווירי את ה-CSS על הקונטנט שלי. כלל אצבע במדיה קווירי, אם אתם משתמשים בזה, תמיד בסוף הפייל של ה-CSS שלכם. אם אתם לא עושים את זה בסוף הפייל, יש לנו את ההיגיון של cascading style sheet, ה-style sheet האחרון הוא זה שדורס. אז נא להשתמש בזה כך. כאשר בואו נראה איך זה נראה. באופן כללי, אני עושה rule כמו את מדיה, במקרה שיש לכם פה באמצע, only screen, המקס וויד שלו 800 פיקסלים, אם הגעתי עד מקס וויד של 800 פיקסלים, אז הנקודה סמדי והאמצעי יוכל, אם אני הגעתי עד לגודל של 320 פיקסלים, התחתון מוכל, אחרת העליון מוכל, אוקיי? ואז מה שאני עושה, אני בעצם מחלק לי את המדיה קוויריז על הקונטנט שלי, אוקיי? שם את הדברים הראשונים למטה, מה שחשוב לי יותר למטה, ואני יכול להגיב לאיבנטים האלה. אגב, אם אתם רוצים, אתם גם יכולים לכתוב JavaScript, יש ממש API שאפשר לעבוד עם מדיה קוויריז, לא מומלץ, תמיד תשאירו את זה ב-CSS לטעמי, אבל בואו תראו מה אפשר לעשות עם זה. אז יש לי פה את הקובץ הזה, יש פה אימג' ויש פה איזשהו קונטיינר שהפלוט שלו, האימג' קונטיינר הפלוט שלו הוא רייט, אוקיי? יש לי פה איזשהו טקסט, פלוט לפט. מה שקורה כשהמסך שלי קטן, אני מקטין את הגודל של הדבר הזה שעשה פלוט לפט מ-300 פיקסלים ל-150 פיקסלים, ו... אני מקטין אותו עוד יותר, אפילו עד לרמה של 80 פיקסלים, כשאני 320. עכשיו, עוד דבר שיקרה, אתם תראו שבעצם האלמנטים יסתדרו אחד מעל השני, ככל שהמסך קטן. למה זה? בגלל הפלוטינג, כן. אז הנה אני פותח את המסך שלי, אוקיי? Left, right, נקטין אותו טיפה. הופ. קטן ל-150 פיקסלים, הופ, קטן ל-30 פיקסלים. בעצם אני מגיב לאיבנטים דרך ה-CSS או לגודל המסך דרך ה-CSS, וזה הרבה יותר פשוט והרבה יותר נכון. וזה אחד הגדולות של איך אני מייצר responsive design. בעצם תעשו את החלוקה ל-media queries ותקבלו את האינטראקציות הזאת, את האינטראקציה הזאת. אז זה קצת על קצה המזלג, media queries. מדיה קוויריז קיימים עוד מ-Explorer 8, אז אתם יכולים להשתמש בזה, כל השאר הדפדפנים כבר תומכים בזה מזמן. ופה אני נותן לכם איזה זמן יש לנו 5 דקות, אז שאלות? זה, כן. כמה התמיכה בפלקסבוקסים? אוקיי, כמה התמיכה בפלקסבוקס? אז i10 ומעלה, כל השאר תומכים. אז שימו לב, גם יש שני פלקסבוקס, יש את הגרסה הישנה שהייתה ב-2009, וגרסה חדשה, שהם די שונות. אז אורן אומר, ואני בשביל ההקלטה, שיש שתי גרסאות של פלקסבוקס, אחת מ-2009 והגרסה הנוכחית, נא להשתמש בגרסה הנוכחית בבקשה, שזה מה שראיתם בשקפים. יש גם פוליפיל, שבעצם שאפשר לקחת מיותים מדפדפנים ישנים, שמה שהוא עושה זה אותו חישוב פשוט בג'אבאסקריפט, הוא יכול לחשב בעצם. אז יש פוליפיל, פוליפיל למי שלא מכיר את המונח, זה ספריית ג'אווה סקריפט שממלא את החלל, משהו שחסר בתוך הדפדפן,
יש כל מיני פוליפילים לפלקסבוקס שמאפשרים לכם כבר היום גם עם דפדפנים ישנים כמו IE6, 7 ו-8 לעשות פלקסבוקס. והיום זה די יציב דרך אגב, משפט אחרון. אני משתמש בפלקסבוקס כבר איזה שלוש... אורן, אתה רוצה לעמוד במקומי? כבר שלוש שנים, רק אני אגיד לו, ספציפית על פלקסבוקס, אני כבר שלוש שנים איתו. והם כמובן כל הדבר הזה שכתוב מינוס וויבקיט בהתחלה, זה אומר שזה עוד לא יצא סטנדרט לגמרי, עוד לא כולם ישרו קו ויש התנהגות ספציפית להכל, אז כן קרה לדוגמה מקרה שלפני שנה שהם שינו טיפה את ההתנהגות באחד המקרים, אז כמובן כן מי שלוקח את זה, אז קחו בחשבון שיש סיכוי שפעם בשנה הם ישנו את ההתנהגות בטיפונת וזה יעקוץ טיפה. ואני אוסיף כלל אצבע, תמיד את הפרופרטי בלי הפרפיקסים בסוף, אוקיי? כי אם הדפדפן לא מכיר פרופרטי של CSS הוא מתעלם ממנו, אם הוא כן מכיר הוא מכיל אותו. אז אם יש לי פרפיקס מינוס וויבקיט ואחריו את הפלקסבוקס למשל, אז הוא יוכל את המינוס וויבקיט אם הוא נתמך, ואם לא, הוא יתעלם ממנו, ואז הוא יוכל את מה שללא המינוס וויבקיט, לדוגמה. קומפס תומך בזה? קומפס? נראה לי שכן. האם קומפס תומך בזה? קומפס נועד בעצם לתת לך ספרייה של דברים, של דברים מוכנים, כן. של סאס. לא, בג'אווה סקריפט זה לא שידוע לי, לא. לא. כן. מה לגבי בוטסטראפ? אוקיי. אז דבר ראשון, בוטסטראפ זה אחלה ספרי. אני משתמש בסדר גודל של שנה מתכנת קונטנט. זאת אומרת, אין לי יותר מדי ניסיון, אני באמת ככה מנסה להבין מה היתרון של לעבוד בצורה קצת יותר, מה שנקרא, עוד קודם יותר ידנית, מאשר לעבוד בספריות הקיימות. אוקיי, מה אם... בוא ננסה לפרש את השאלה הזאת בצורה הכי פשוטה. אני עובד עם ספרייה X שנותנת לי אבסטרקציה, אתה הראית לי את ה-internals, אוקיי? מה שראית זה בעצם internals, איך CSS יממש את זה, מה שבוטסטראפ עושה הוא משתמש באמת בעקרונות האלה מאחורי הקלעים. אז אתה מקבל בעצם תמיכה לעקרונות האלה דרך קלאסים של בוטסטראפ בלי שאתה צריך לכתוב את זה. אז כמו שאמרתי, אני מאוד אוהב את בוטסטראפ, יש לו את היתרונות של הרבה מאוד דברים כמו גריד, לאאוטס ודברים כאלה שהוא נותן out of the box, הוא מאפשר לעשות בוסטינג לפיתוח של סטיילינג ולאאוטס ודברים כאלה מצד אחד, מצד שני הוא מוסיף המון המון קונטנט והמון קלאסים שדורסים אולי התנהגויות שאתה אולי לא רוצה, אוקיי? אז יש יתרונות וחסרונות, אני לא אכנס לזה, זה כבר דיון אחר לגמרי מחוץ לסקופ של ההרצאה הזאת. אוקיי. אז בואו נסכם, ומי שירצה אחר כך לשאול אותי שאלות, אז בכיף. דיברתי קצת על CSS 3 על קצה המזלג. דיברנו על דברים כמו למשל, transitions, animations, transformations, דברים שנתמכים כבר native בתוך הדפדפן. דיברנו קצת על layout ו-responsiveness ו-responsive design. אני מקווה שבגלל שיש לנו מעט מאוד זמן, 45 דקות, אז אי אפשר להכיל את הכל, אבל תחשבו על זה ש-CSS 3 מכיל טונות של מודולים חדשים שאתם יכולים להשתמש בהם שאפילו לא דיברתי עליהם, אוקיי? ואחרי ההרצאה יעלה פה וידבר נועם כפיר על כל מיני דברים כמו HTML5, אני לא יודע אם נועם אתה מדבר על קנבס, מזכיר קנבס? אני אציג טיפה. אוקיי, אז יש אלמנט קנבס שמאפשר בג'אבסקריפט לייצר דברים או גרפיקה שלפעמים אי אפשר היה בוודאות לייצר בעבר, והקורולציה או הדברים האלה של CSS 3 ביחד עם HTML5, ביחד עם ECMAScript 6, מה שאורי דיבר עליו, מייצרים לנו חזן חדש לעולם האינטרנט. הווב שלנו הופך להיות הלכה למעשה אחת הפלטפורמות החזקות ביותר למתכנתים. אז קחו את זה בתור חומר למחשבה, ואני מקווה שה-CSS 3 ככה, אם לא למדתם מספיק היום, שתגשו, תלמדו, תחכימו. ותעשו דברים מגניבים יפים כמו הדמו הזה של הדברים המסתובבים האלה, הקופסאות המסתובבות, זה הכל בידיים שלכם. תודה רבה.